שלום חברים, ברוכים הבאים לסניף חיפה של כרמל דירקט. היום אנחנו נדבר על מעשנות הפחם שלנו. יש לנו שני מותגים, מותג קנדי שנקרא נפוליאון, יש לנו שני דגמים שנקראים אפולו 300 ואפולו 200, ומותג אנגלי שנקרא פרו-קיו, שלושה דגמים, פרו-קיו 50, פרו-קיו 43 ופרו-קיו 37. המכשירים מאוד דומים במבנה שלהם, אני אתן לכם הסבר על דגם שנקרא אפולו 200. ההסבר הזה רלוונטי לשאר הדגמים. ההבדל בין גודל לגודל זה בעצם כמות הבשר שתוכלו להכין בכל סשן וכמות הפחם שתצטרכו בשביל להפעיל את המוצר. Okay? אז בואו נעבור על המבנה של המכשיר על בסיס דגם אפולו 200. אז בואו נעבור על המבנה של המעשנה. המעשנה שלנו בנויה ממספר שלבים, אנחנו נתחיל בבסיס שלה. בתוך הבסיס יש לנו את הרשת פחמים ושלושה פתחים שבעצם בעזרת הפתחים האלה אנחנו נוכל לווסת את המעשנה. אם אני ארצה להפעיל את המוצר הזה בתור גריל פחמים, אני אקח רשת אחת, אשים את זה מעל הפחם, okay, ובשיטה הזאת בעצם קיבלתי גריל פחמים קטן ונייד, אפשר לשים על זה במכסה ולקחת איתנו לטיולים. אם אני ארצה להפעיל את המוצר הזה בתור מעשנה, אנחנו נמשיך בהרכבה. אני מרכיב את הקומה הראשונה. בתוך קומה הראשונה יש לנו קערת מים. חשוב מאוד להתקין את הקערה הזאת ולשים בפנים מים. המוצר הזה מבצע מספר תפקידים. אחד, הוא מונע מהשומן להגיע לאזור של הפחמים. ברגע שהשומן מגיע למטה, זה יכול לגרום לנו לעליית טמפרטורות. שניים, ברגע שהשומן מגיע למטה, זה גם יכול לגרום לריח של שומן שרוף בתוך הבשר שלנו. ושלוש, וזה הכי חשוב, ברגע שהסביבה בתוך המעשנה לחה יותר, אנחנו נקבל טעמי עישון חזקים יותר. נמקם את הרשת. אם אנחנו עובדים כרגע על כמות קטנה של בשר, אפשר לשים את המכסה ובעצם להתחיל לעבוד. במקרה ואני רוצה להגדיל את כמות הבשר, נמקם את הקומה השנייה. שים את המכסה. המוצר שלנו מוכן לעישון, בואו נמשיך לשלב הבא. הגענו לשלב ההדלקה. ברגע שאנחנו נדליק את כל הפחם שיש לנו בתוך הסלסלה, הפחם זה נשרף בפלוס מינוס 3 שעות, וזה אומר שבעוד 3 שעות אנחנו נצטרך להגיע למשנה ולהדליק מנה חדשה. אם אנחנו עושים עישון קצר, אין עם זה בעיה. אבל אם אנחנו רוצים להגיע לזמן ארוך יותר, אנחנו נדליק בעצם רק את המרכז של הפחם, okay? וברגע שהפחם שנמצא במרכז נשרף, הוא מצליח להדליק לנו את הפחם שיושב לנו מסביב. בעצם אנחנו נקבל בהירה הדרגתית. במצב הזה נוכל להגיע לבין 5, אפילו 6 שעות של עישון על אותה כמות הפחם. ואין לכם מה לדאוג לגבי המעשנה, גם אם רק המרכז שלנו דלוק, המעשנה תוכל להגיע לחום ולשמור עליו בצורה יציבה. יש כמה טכניקות להדלקת פחם. הטכניקה הראשונה להשתמש בקוביות להדלקת פחם. יש מספר מוצרים שנקרים בשוק שעובדים על גז או על חשמל. אצלנו בכרמל דירקט יש את המוצר הזה, שכל מה שאנחנו צריכים זה להכניס את המוצר הזה מתחת לפחם, בדיוק למרכז, ולחבר את זה לחשמל. תוך פחות מ-10 דקות אתם תראו שהפחם שלכם בוער, אוקיי? כל מה שצריך זה לנתק את החשמל ולשים את המוצר הזה במקום בטוח, להרכיב את המשנה ולהתחיל לעבוד. אחרי שדקנו את הפחם שלנו, אנחנו קיבלנו מקור חום, אבל עדיין לא קיבלנו מקור של עשן. לכן אנחנו חייבים להוסיף או צ'אנקים או שבבים לאישום. נתחיל מהצ'אנקים. צ'אנקים, חתיכות עץ, אוקיי? בסדר גודל מה שאתם רואים כרגע. נצטרך בין 3 ל-5 יחידות לכל סשן שום שלנו. ניקח שתי קוביות ונמקם את זה ישירות על הפחם הבוער שלנו. והקוביות האלה יתנו לנו את העשן הראשוני לתחילת תהליך האישון. ניקח עוד שתי קוביות ונמקם את זה בגבול בין פחם בוער לפחם שעדיין לא נדלק. ברגע שהשתי הקוביות הראשונות שלנו נשרפות, הקוביות האלה נכנסות לפעולה. אנחנו יכולים להוסיף עוד קובייה אחת ולשים אותה ממש בקצה של המעשנה, צמוד לדופן של הרשת. במצב הזה אנחנו כל רגע נתון בתהליך בהירה של הפחם נקבל לפחות קובייה אחת שמפיקה לנו עשן. אם בסוף העבודה אתם רואים שחלק מהקוביות לא נשרפו, לא נדלקו, או אם נשאר אפילו חצי, אתם לא חייבים לזרוק, תשמרו את זה לסשן הבא שלכם.
שובבי שום. שובבי שום זה בעצם אותו עץ שהוא פשוט מגיע תחום יותר. אם אנחנו נשים אותו ישירות על הפחם שלנו, השובבים נשרפים מהר מדי ולא מפיקים לנו עשן לאורך הזמן. מה שאנחנו יכולים לעשות זה לעכב את הבעירה באיזושהי דרך. הדרך הפשוטה ביותר והנכונה ביותר זה לחישה של קופסת אישון שעשויה מנירוסטה מאוד איכותית. אנחנו נמלא את הקופסה בשובבי אישון שלנו, נסגור את המכסה ונמקם את זה ישירות על הפחם. שוב, לא לשים את זה במרכז, אני אקח את זה מהמרכז טיפה ימינה או שמאלה, זה לא משנה, שבעצם קודם כל החלק המרכזי שלי נשרף, ולאט לאט עם ההתפשטות של החום של הפחמים, זה בעצם יסופנו בפנים גם את השובבים. במידה ואין לכם כרגע קופסת אישון וגם אין לכם כרגע צ'אנקים, אתם יכולים לקחת את השובבים, לעטוף אותם בכמה שכבות של נייר כסף, לפתוח כמה חורים ולהניח את זה באותה צורה כמו שהנחנו את הקופסת אישון. אז אחרי שהדלקנו את המעשנה שלנו, מה שנשאר לנו זה להביא אותה לטמפרטורת עבודה הרצויה. אוקיי? ואת זה אנחנו נעשה בעזרת פתיחה או סגירה של התרסים שנמצא לנו בחלק התחתון. פתיחה של תרסים מעלה טמפרטורה וסגירה של תרסים מורידה טמפרטורה. חשוב מאוד לפתוח ולסגור את שלושתם במקביל ולא רק אחד מהם. ברגע שאנחנו פותחים או סוגרים את שלושתם, אנחנו מקבלים בעירה נכונה יותר בחלק הפנימי של המעשנה וחום אחיד יותר. לגבי התריס העליון, התריס העליון בזמן עבודה לרוב יהיה סגור כמעט עד הסוף. אסור לסגור אותו לגמרי, כי אם אני אסגור אותו לגמרי, המכשיר נחנק כי אין לנו זרימת אוויר בתוך המעשנה. אוקיי? לגבי עניין של פתיחה מלאה, יש לנו רק מצב אחד שאנחנו נפתח את התריס הזה למקסימום. אם עברתי את החום הרצוי שלי, לדוגמה רציתי להגיע ל-100 מעלות והגעתי ל-200, אז אני צריך לקרר את המעשנה. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו סוגרים את שלושת התריסים בחלק התחתון, ואנחנו נפתח את התריס העליון למקסימום. במצב הזה, החום נפלט מהחלק העליון, ואין לנו זרימת אוויר בחלק התחתון, וזה אומר שהמעשנה מתחילה להתקרר. עוד טיפ קטן מאנשי מקצוע, זה להוסיף מים קרים לתוך קערת מים שלנו. שזה בעצם מביא אותנו לקירור די מיידי של המעשנה. בנוסף לאישון החם המסורתי, נוכל להשתמש במעשנות שלנו גם לטובת אישון קר. כל מה שנצטרר זה במקום פחם להניח בחלק התחתון קופסת אישון חיצונית שמפיקה לנו עשן קר. תנו שתי אפשרויות. האפשרות הראשונה זה המתקן הזה שנראה בצורה של זחל, שאותו אנחנו נמלא בנסורת של עץ, ובחלק הפנימי אנחנו מכניסים נר שבת. מניחים את זה על החלק התחתון של הרשת הפחמים, סוגרים את המעשנה, ותוך מספר דקות החלל הפנימי מתמלא לנו בעשן קר. האופציה השנייה זה קופסת אישון חיצונית של חברת GMG, של מעשנות הפלט שלנו, שאת הקופסה הזאת אנחנו ממלאים באותם השובבים של מעשנות הפלט, ונדליק את השובבים בעזרת ברנר. אחרי שהשובבים בוערים, אנחנו נכניס את זה פנימה על אותה רשת הפחמים, וכמו שאמרתי, תוך מספר דקות החלל הפנימי מלא בעשן. בעזרת הטכניקה הזאת אתם תוכלו לעשן גבינות, תבלינים, דגים, כמובן בשר או כל דבר אחר שרק עולה לכם לראש. בנוסף למד חום שיש לנו בחלק העליון של המעשנה, אנחנו יכולים להוסיף בקר חיצוני שיכול להגיד לנו מה קורה לנו בתוך הבשר וגם מה קורה בתוך החלל הפנימי של המעשנה. יש לנו פה 5 מכשירים. המכשיר הראשון הוא של חברת נפוליאון, כאשר המכשיר מתחבר לאפליקציה דרך חיבור בלוטוס, הוא מגיע עם 2 פרובים, ויש אפשרות הרחבה ל-4 פרובים. אוקיי? זה המכשיר הראשון. בחברת אינגברד יש לנו 4 דגמים שונים. נתחיל מהדגם הבסיסי, שזה הדגם הזה. הוא מגיע עם 2 פרובים. כאשר בתוך כל המשנות שלנו יש גם כניסות מיוחדות להכניס את הפרובים. אוקיי? אפשר לראות את זה בחלק הזה. ובמשנות של חברת פרוקיו אנחנו רואים את זה. האפליקציה שלו עובדת דרך בלוטוס ושני הפרובים שלו הם מיועדים למדידת חלל פנימי של הבשר. הדגם השני מאוד דומה לדגם הקודם, רק שבמקום 2 פרובים יש לנו 6 פרובים, והאפליקציה גם פה מתחברת דרך בלוטוס. הדגם השלישי שלטעמי הוא הדגם המתאים ביותר למעשנות האלה, זה הדגם הזה. הוא מגיע עם 4 פרובים, כאשר 3 פרובים מתחברים, מודדים את החום הפנימי של הבשר, ויש למכשיר הזה פרוב מיוחד, אני אראה לכם אותו, שהפרוב הזה יודע למדוד חלל פנימי של המעשנה. אוקיי, הוא גם נראה שונה, והוא גם מודד טיפה שונה. הרי טכניקת מדידת חום של החלל הפנימי היא טיפה שונה מטכניקת מדידת חום בתוך הנתח. אוקיי, אז בטעמי הדגם הזה הוא הדגם המתאים ביותר. והדגם האחרון שלנו
הוא דגם גם כן עם 4 פרובים, כאשר ההבדל העיקרי שהמכשיר הזה יודע להתחבר דרך הווי-פיי. זה אומר שאני מקשר את המכשיר לראוטר הביתי, ואני יכול לראות מה קורה לבתוך הנתחים בכל רגע נתון כמעט מכל מקום בעולם, כי כל הנתונים משודרים בעצם לשרת של היצרן. בחברת פלמבוס יש פתרון נהדר עבור למעשנות שלנו, שזה הופך את המעשנה לחצי אוטומטית. כל מה שאתם צריכים זה להדליק אותה, והמכשיר הזה שולט עליה באופן אוטומטי לחלוטין. במכשיר עצמו יש לנו 3 כניסות למדי חום של הבשר, ומד חום נוסף שמודד את החלל הפנימי של המעשנה. יש לנו פה 2 כניסות, שהכניסה הראשונה זה לחיבור של המפוח, שהוא זה שמזרים לנו את החמצן ושולט לנו על המעשנה, ופה אנחנו עובדים את החשמל. המכשיר הזה מתוכנן ומיועד למעשנות קמד או למיניהם, אם זה של חברת ביגנה וכל יצרן אחר, ויש ליצרן מתאם מיוחד שבעצם נותן לנו אפשרות לחבר את המכשיר הזה למעשנות הפחם שלנו. זה כל החלקים שמגיעים ביחד עם המתאם המיוחד שלנו, כן, זה בנוי ממש ממש פשוט. זאת הצלחת, שדרך הצלחת הזאת אנחנו נוכל לחבר את המפוח, שהוא פשוט נכנס בקליק, והמפוח הזה מחובר לנו למחשב בקרה, שבעצם המחשב יודע בדיוק מתי להפעיל את המפוח ומתי לא, לפי המד חום הפנימי שבעצם גם כן מתחבר למחשב. בשביל לחבר את הצלחת יש לנו פה בורג ארוך, שייבה, והאום פרפר הזה, שבעצם כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה להצמיד את הצלחת לאזור של הטריס, להכניס את הבורג לחלק הפנימי, ולשים שייבה בחלק הפנימי, לשים את הרום ולחזק אותה בסוף כמובן. כמו שאתם רואים כרגע, הפלמבוס 500 מחובר למעשנה שלנו, המעבר נמצא בחלק התחתון, ברוב שמודד את החלל הפנימי של מעשנה נמצא בחלק העליון ועובר דרך הטריס העליון, והמד חום שמודד לנו את החום הפנימי של הבשר עובר דרך הפתח המיוחד שכבר דיברנו עליו מקודם. כל מה שנשאר לכם זה פשוט לתכנן את המכשיר או דרך המסך העצמאי שלו או דרך האפליקציה, לכוון את החום הרצוי, והמשנה שומרת על חום בצורה אוטומטית לחלוטין. אז מה שנשאר לנו לדבר עליו זה חומרים ואחריות. המכשירים האלה עשויים מיציקת ברזל בצביעה שנקראת פאודר קוטינג, צביעה באבקה בציפוי פורצלן. חברת נפוליאון מניקה 10 שנות אחריות על הציפוי החיצוני ובין 2-5 על יתר החלקים. חברת פרוקיו מעניקה 5 שנות אחריות על הציפוי החיצוני ובין 3 ליתר החלקים. תעודת אחריות מפורטת תוכלו לראות אצלנו באתר בקטגוריה הרלוונטית של מותג נפוליאון, יש לנו מותג פרוקיו. תודה רבה שהייתם איתנו ונתראה בסרטונים הבאים.